אנחנו מתחילים את המשחק השלישי בין חנלי לאימן. התוצאה כרגע 1-1, כמו שאתם רואים, בין השחקנים. אימן עושה ספון קטרן הסגול בפינה השמאלית העליונה של המסך. חנלי, הפרוטוס הוורוד, בפינה הימנית התחתונה. אני אייסניק ומשדר איתי עמיאל, שכרגע... כן, חזר אלינו. כן. במקרה חזרת. במקרה חזרת. היה משחק טוב. היה משחק טוב, חנלי פתח בצורה אגרסיבית שלא הלכה לו, ומאז ניסה לעלות במעלה הגבעה. ספק הצליח לעד נקודה מסוימת, ואז נפל חזק. היה לו כמה אינטרפטים טובים, אבל בעצם אימן הוביל חלק גדול מהמשחק הזה. אימן באמת הוביל חלק ניכר מהמשחק. למרות ששמע, ההתחלה הייתה טובה של חנלי, באמת המחשבה, הרעיון, הביצוע, רק שהוא התפקשש לו בחלק השני של השלב הראשון. ועכשיו אנחנו בעצם נמצאים בתלדרים, אז נראה לי שהולך להיות פה עוד מאקו גיים מעייף. ספק מעייף, ספק... מעייף בשבילם, אנחנו נהנים, אתה יודע. אין ספק, אין ספק. אני מבסוט, אתה יודע, אני גם שומר את הריפליים וזה, זה לא... שלא תבין אותי לא נכון. הבנתי אותך, הבנתי אותך. פשוט שתי שחקנים ברמה כזאת. כן, חנלי ואימן, מהשחקנים הטובים שנמצאים בקהילה שלנו. כרגע חנלי עושה סקאוטינג לאימן. נשמח אגב אם תגידו לנו בצ'אט, אם כרגע הווליום של המשחק תקין, המוזיקה תקינה, זה לא חזק מדי. אני אגיד לכם את האמת, אני בקושי שומע את הווליום של המשחק אצלי. ככה שהנושא הזה מעניין למה אצלכם זה כזה חזק בסטרים. נראה לי שזה עכשיו בסדר. כן? מה שאני רואה. כן, כן. נראה לי שעכשיו זה בסדר. אין בעיות. אין בעיה, אנחנו רואים את חנלי לוקח נקסוס מוקדם. אימן רואה את זה כמובן. ואימן מוכר ללכת שוב, תקלב מהיר על הברק שלו. אני אקרא לזה מעכשיו נראה לי האימן בילד. איפה בונה בונקר? אה, הוא בונה בונקר בה. כן. מעניין אותי אם חנלי רואה את זה, חנלי כרגע לא רואה את זה בכלל. לא רואה את זה, לא רואה את זה, עכשיו הוא רואה את זה. אני חושב שאימן מתבלבל, הוא משחק עם פרוטוס, הוא מוזר. אני באמת לא יצא לי, אני ניסיתי לחפש את הבונקר ליד הנקשורה, פשוט לא ראיתי אותו שם. כן. מגיע מרין... מגיע מבין, הבונקר הזה, חנלי הביא 4 אורדים שהפסיקו את ה... המים עובר, הוא יצליח להוריד את ה-SCV, הבונקר הזה לא יעלה, אבל אימן גם מצליח להוריד SCV אחד משל עצמו. אנחנו רואים עוד SCV בדרך, ונראה לי שהבונקר הזה יעלה, הוא כנראה יעלה, השאלה כמה זמן או כמה נזק הוא יוכל לעשות, כשהבונקר הזה בחיים ובינתיים הוא תוקף את הזלות, הוא צריך לבכות SCV ולא את הזלות, לא יצא לו שום דבר מלהרוג את הזלות הזה. המרין הזה נופל, ה-SCV הזה ייפול, וכרגע מה שיש לנו זה בעצם ריפר שיעשה פה נזק. עושה פה נזק, השאלה כמה, בינתיים לא מצליח להוריד, חוץ מהזלות לא מוריד שום דבר. שים לב לחנלי, אפילו לא עושה מיינג עם העובדים, מחכה, מחכה, מחכה לריפר. ריפר הזה עכשיו ייפול אחרי שהוא הוריד פה באחד. אני חושב שהנילי יצא משתלם עוד לנילי, מוביל כרגע 25 מול 20 עובדים, והאקספנשן של אימן התחילה רק עכשיו. עכשיו אנחנו רואים את זה טיפה שונה למשחק הקודם, שבו חנלי ניסה להיות תוקפני ואימן עצב אותו, וכרגע חנלי הוא זה שהצליח לעצור את אימן ברזשן המקדם שלו. אנחנו רואים ריפר שני עושה על כל אזור הזינה ה-Watch Tower. הוא ירצה לעשות סקן, הוא ירצה לדעת מה קורה פה. הוא ייכנס לתוך המיין של חנלי מהבקן, והוא יראה פה הכל. הוא יראה את עוד 2 גייטס, ולא הרבה יותר מידע, ויוכל לא ספק להקליט פה עובדים. אנחנו רואים הוא עובד אחד, אנחנו רואים מייקרו טוב של חנלי יחסית, שמצליח לשמור על העובדים הפקיעים שלו יחסית, הוא מנסה לעשות להם מייקרו, אבל אם אני מייקרו טוב בעצמו, מצליח להוריד את הריפר הזה, ריפר גיבור, 4 הריגות, חוזר עם 5 HP, זה כמעט כמו לחזור בלי 2 ידיים ורגל הביתה. שים לב לזה, אני בהלם. יש פה פרוב בבסיס של אימן, שפשוט נכנס. אף אחד לא התכנס אליו, בנה פרוב סיפה אליו. ואני שואל את עצמי, מה? אני גם שואל את עצמי. תראה, תראה. הקטע שאימן לא שם לב בכלל, כאילו... לא יודע, בוא נראה רגע, אני... לא, הוא לא רואה את זה. תשמע, הוא לא רואה את זה. הוא לא רואה את זה. הוא גם לא ראה את הוופין של היחידות, אבל מה שמשמעותי מאוד מבחינתו של סטינפקס וסטינפקס כרגע נכנסו לפעולה. ועכשיו שים לב, עכשיו הוא פתאום רואה שיש לו 5 סטוקים בבסיס, הוא אומר לעצמו מה לעזאזל קורה פה, שולח את כל היחידות שיש לו לתקוף אותו, ושים לב עוד סינטום שבהם היחידות האלה של... אם אני עוד קוד בנאצ'ורל, אבל מראים את הבא דרוויון, שיהיה לנו לעשות את האגרשן הזה, אני אקח לי פה מיינד טיים, ועשיתי לו ממשיך לעשות בורדים בגדות, ואנחנו רואים את היחידות האלה של אימן, שעוד לעשות חיים את כל היחידות האלה של אימן, וכמה עושים את החרבנים, 24, תקשיב, כרגע מצבו של חנלי מטורף. הוא גם הצליח להרוס את הבונקר פה בתחתית המסך, הולך להרוס אותו. שים לב לדאבל פורספילד על היחידות האלה של אימן. פורספילדים ספק מושלמים פה, מונים כל מה ש... מונים בעצם את האקספנד של אימן. אני אומר שהם לא ספק מושלמים, הם מושלמים. פשוט כך. תשמע, חנלי בדברים הקטנים האלה הוא... לא יודע, הוא משחקן כל כך חכם. באמת. יש לנו 2 פורג'ים וקואלר קאונסים בתוך הבסיס של חנלי. זה מצחיק, כי כרגע אימן מוביל בסופליי, אבל חנלי מוביל ל-44 מול 27 עובדים. כלומר... חנלי יכול בקרוב להתחיל לייצר כמות נכבדת של יחידות. אנחנו רואים קונובוס כמובן, על האפגרט, דאבל אפגרט, נראה פה צ'ארג' בדרך. וכרגע תראה את המצד המוות של אימן, שכרגע הולך פול פאוור, יכול להיות שהוא מבין שכרגע חנלי מאחורה, וחנלי לפי הכיוון מזהה, אני לא יודע אם הוא יכול לעלות את זה, אבל הוא צריך עכשיו את כל המשאבים שיש לו לעשות קרונובוסט על הנקסוסים כדי להדוף את הטיימינג הזה עם הסטים וקונקסיב. כרגע חנלי יראה את זה, ויהיה מעניין לראות איך הוא התמודד מול הפוש הזה. הניגדמנט הזה ללא ספק לכל על פורסטים, לכל חולים חולים שיוכל לקחת את זה, אבל נראה לי שהפורסטים... תשמע, את האמת לא היו לו כמעט פורסטבילדים, אז זה לא שהוא אשם. אבל הוא מצליח, בסופו של דבר מצליח כמובן לתפעל את הרשת הזאת. 44 מול 32, תקשיב, חנלי כרגע מצבו מעולה, יש לו צ'ארג' בדרך, +1/+1 weapons, אימן כרגע ב-0-0, רק עכשיו מתחיל 2 engineering bay, איפה הם? 2 engineering bay, הוא יהיה מאחורה באפגרייד. כן. כן? אנחנו רואים פקטורים, ריאקטור בדרך בסטארפורט. חנלי מקדימה, חנלי שנותור מקדימה. אנחנו רואים +2 weapons עם קרונובוסט, גם +2 armor, צ'ארג' בדרך, ותראה, קשה לי לראות את אימן לוקח את המשחק הזה. כן, אימן כרגע לא נראה טוב. יש לנו פרוקסי פיילונים בכל המפה, בשלישי, בזינג הוואטשטאוור, יחידות פשוט יזרמו מהר מאוד מבחינתו של חנלי, הישר לתוך הבסיס הזה של אימן. ויכול להיות שאימן יתפס פה מחוץ לפוזישן בזמן שהוא הולך לבסיס השלישי להוריד את האבנים, שזה יותר ממעניין. לא, אני חושב שהוא חיפש פרוקסי. לא מצא אחד כזה. נראה לי שחנלי זיהה את זה שכרגע אין יחידות במיין, וכרגע השארג' האלה נכנסו לעבודה, מזהים פתאום מכל היחידות האלה, מסתכלו את הרמב"ן, תראה, דקלר לא טוב מבחינתו שחנלי. אני אגיד לך את האמת? זה לא כזה נורא. תראה, השארג' של ספוס אחד עשו את העבודה שלהם. כן. המדיבקס האלה הגיעו לזמן, לא הספיקו לעשות את הזמן, אימן כרגע, שבכלל לא טוב בכלל. אנחנו נראה פה בקר, האיתם להבקר, עושים וורדים, עושים פשוט להוריד את כל ה-SCV כאלה, עם מייקרון סטופרים על השאלות האלה, אימן כרגע במצב, רע מאוד. כמו שזה נראה כרגע, המשחק הזה לא הולך לדו של אימן, ראשון המעטה, יש לנו פה צ'ארג'ורס, ארקון, שעוד שנייה, הוא ב-2-2 מול 0-0 של אימן. אימן לא יכול לחזור, לא יכול לחזור מזה, חנלי בו זמנית לוקח את השלישי שלו. ואנחנו כנראה נראה את חנלי עולה לשלב הבא. כן. תשמע, אני עדיין לא יודע אם להספיד את אימן, בכל מקרה, זה טעות קטנה אחת פה. אני מסכים איתך, אבל תראה, המצב כרגע של 53 מול 45 עובדים, הצפה של חנלי אביב, הוא בכלל לא עושה מיינינג עוד מהנאצ'ורל שכרגע עבר לדור השלישי, הוא הולך לאבד חלק נרחב מהצבה שלו באינגייג'מנט הזה. המצב של אימן לא מזהיר בכלל. שימנו אבל העמדות הטוב שלו תחת להמד הספלסטר, לעשות הרבה מאוד נזק, ואולי אפילו להוריד טמפלר, אבל לא מוריד טמפלר. אנחנו נראה עוד ארקונס עושים כאן מורס. ואימן נכנס, סליחה, חנלי נכנס לתוך הבסיס של אימן. ואימן מלסק. אנחנו רואים את כל ה-SCV של אימן באים לעזור, להוריד את הסילוטים האלה. להוריד את הסילוטים האלה הם כנראה יצליחו, אבל שמע, עכשיו פה נראה לי בחימה. עוד שנייה, סטור מי מוכן, יש לו אנרגיה לסטור. אם נראה פה סטורם על כל ה-SCVs האלה, זה GG כבר שם, סטורם מוכן, פלוס 3 weapons ואפגריטס בדרך. אנחנו רואים את הכוח הזה של סטורם מרודה על ה-SCVs האלה, שים לב לכמות הכילות ולכנות פה. בזמן הזה יש כוח איכות בבסיס השלישי של קיבלים, ארבעה מרחקים ברדר, אבל אין ספק שמה שבאמת מעניין זה מה שקורה בפנים של אימן, שכרגע פשוט תחת התקפה, אנחנו מדברים על 54 עובדים מול 9, תראה איזה גיג'י, אין מה לעשות. כן, זה גיג'י. תשמע, חנלי הרג 57 עובדים, כל החלק האחרון של המשחק זה מטורף, פשוט אימן אימן נראה לי לא רוצה לוותר על הפרס שאנחנו בראשון. שעושים פה דן. אימן מדבר על פי אין, שעושים פה דן.